טובות, לגדול בידיים טובות. מולי וצומי חוגגים את פסח. מה זה? מה אני רואה שם באופק? זה משה בתיבה ומי היאור. צומי, אתה יכול רגע לעזור לי? רגע, מולי. אני משה את משה מימי היאור. טלה! משיתי את משה. כן, מולי, מה רצית? אתה יכול רגע לעזור לי? אתה יכול להביא לי תחתית? אני צריך לשים עליה את התבנית. בטח. זהו, עכשיו גם תפוחי האדמה מוכנים. יו, איך אני מתרגש לקראת ליל הסדר. מה איתך, צומי? מוכן לליל הסדר? כן! מוכן לשיר שירי חג? כן! מוכן למצוא את אפיקומן? כן! מה? אפיקומה? אפיקומן, צומי. אפיקומן. בליל הסדר, המבוגרים מחביאים את האפיקומן, והילדים צריכים למצוא אותו. מי שמוצא את האפיקומן, מקבל הפתעה! כבר חוזר. הילד שמוצא את האפיקומן מקבל הפתעה? אני חייב למצוא את האפיקומן בעצמי! צומי, מה? יש רק דרך אחת לפתור את הבעיה. מוצא אפיקומן בן כוכבי. כן! טוק טוק פה וטוק טוק שם. שגר לי מטוק טוק מוצא אפיקומנים עד לכאן. אם מוצא אפיקומנים הזה, אני בטוח שאני אמצא את האפיקומן. עכשיו, בוא תראה לי איפה האפיקומן. אני אחריך. וואו! מה זה? וואו! וואו! מה זה? אני לא מאמין. מצאתי את האפיקומן. מולי! מצאתי את האפיקומן. טוב, אני חושב שמגיעה לי הפתעה. אני רוצה... צומי, צומי. זה לא אפיקומן. לא? לא, צומי, האפיקומן הוא מצה שחוצים לשניים. מחביאים אותו רק בליל הסדר. ומכינים אותו רק בליל הסדר. אוף, מולי, ליל הסדר הזה יהיה ממש לא כיף אם אני לא אמצא את האפיקומן. מה? צומי. צומי, צומי. צומי, צומי. תקשיב לי. צומי, כשאני הייתי ילד, אני כמעט אף פעם לא מצאתי את האפיקומן. ובכל זאת, החלק של האפיקומן הוא היה החלק האהוב עליי ביותר. באמת? בטח. צומי, כל הילדים מחפשים ביחד, וכולם במתח. מי ימצא את האפיקומן? גם אם אף פעם לא מצאתי אותו, כל כך נהניתי מהחיפוש עצמו. איך בא לי כבר שנחפש את האפיקומן? אני חושב שאני ממש אהנה מהחיפוש עצמו. אני בטוח. מה אתה אומר שבינתיים נאכל לנו קצת אגוזים? כן! טוב, רק צריך את מפצח. מה זה? איפה מפצח האגוזים? צומי, אתה יכול לעזור לי לחפש אותו? מולי, אני בטוח שאתה תסתדר לבד. חוץ מזה, אל תשכח, כל הכיף זה החיפוש עצמו. אז תחפש. אני בחדר! חג שמח! חג שמח! רוצים לראות עוד פרקים? לחצו כאן! קלקלות וטעמתות! ואתם גם מוזמנים להירשם לערוץ ולהיות הראשונים שצופים בכל הסדרות החדשות. לחצו כאן! קדימה, למה אתם מחכים? לחצו, נו! נו, לחצו אצלי. פה, פה. לא, אצלי. צומי, זה אותו דבר. כאן.